רמה, מה נשמע? בסדר. אני רואה שאין כלום, אין נפיחות. בואי תספרי לי קצת. טוב, כל טוב. זאת, אני חושבת שזאת הפעם הראשונה. את יכולה לדבר רק בקול רם, שהם ישמעו את זה בסרטון. זאת הפעם הראשונה מזה כמה חודשים, שעשיתי בנייה, והכל היה ממש טוב. לא רוצה שבשום כן, לא היו נפיחות. לא, לא כלום. שום דבר. עשינו במה? בג'ל או באקריל? בג'ל עשינו. בג'ל. רמה הגיעה אליי עם בעיות של גירוד, מה הלך? גירוד באור. התנפחויות. התנפחויות. דימומים. דימומים בגלל הגרד שהיית מגרדת. ואז לא היה לה שום דבר, ואז היא הפסיקה. היא חזרה לעשות אצל מישהי אחרת, ואז זה עוד פעם חזר לך. עוד פעם חזר לך, ועוד פעם היא חזרה אליי, אחרי שכמובן זה נרגע לה, ועשיתי לה שוב בנייה, ואת מספרת שלא קרה כלום. אימא שלך עכשיו סיפרה לי עוד משהו, מי זאת מישהי מהמשפחה? בת דודה שלי הלכה לעשות ציפורניים אצל אחת מחברות שלה, היא כאילו הייתה חדשה בתחום. כן. והיא פשוט חזרה יום אחרי, הכל היה נפוח באדום ומגרד, פשוט היה אסון. בנות, אני מצלמת לכם את הסרטונים האלו, כי ענת מספרת לי שהיא נתקלת בלי סוף באלרגיות, שפשוט לא מסוגלות יותר לעשות ציפורניים, וגם בונות ציפורניים שנתקלו באלרגיות. העליתי כל כך הרבה סרטונים בנושא, אבל הנה אני מתחילה עוד פעם להראות לכם שבאמת מי שמשתמשת במוצרים של לייט אלגנט, הם מאושרים על ידי משרד הבריאות, הם היפואלרגנים, וזה הדבר הכי בטוח ללקוחות, שהם לא יסבלו, אתם לא תאבדו לקוחות, וגם אתן לא תסבולנה, כי הרבה בונות ציפורניים מספרות שהם פשוט הפסיקו לעבוד, שהם לא מסוגלות יותר. אז הנה שוב הוכחה שבאמת מי שמשתמשת במוצרים שמאושרים על ידי משרד הבריאות בישראל, לא רק משרד הבריאות בארצות הברית, היא לא סובלת משום דבר. אז זהו, אז אני אמשיך לעשות לרמה מילוי, ואני מאוד מאוד שמחה רמה לשמוע את זה. באמת, את לא מבינה כמה סיפורים יש על בנות עם אלרגיות, אז אני ממש ממש שמחה לשמוע שלא סבלת שום דבר. אפילו ככה לא גרד לך? לא כלום. הציפית שיגרד לי, אבל לא היה כלום. אני שמחה, ברוך השם. תודה לאל. אז יאללה, בואו נתחיל. Take a moment right here Feeling like it's out here Driving towards the sun With a rose and a gun Feel the wind in my hair Going nowhere I swear Like an outlaw on the run Dangerous but it's so fun Running, running עובדת עם הסטפ 1, אבל הפעם אני הולכת לעבוד עם הנטורל פינק פייבר. אתן לא מבינות, זאת אהבה שלי כבר כמה שנים, ומי שעוקבת אחרי בערוץ יודעת את זה. זה הולכת להיות אהבה השנייה שלי. בג'ל הזה יש פייבר, זה סיבים שבעצם מחזקים מאוד מאוד את הג'ל. ענת, תנסי לעשות זום, אני לא יודעת אם הם יוכלו לראות, אני אתן את זה ככה שתוכלו לראות. הנה פה רואים את זה טיפה. יש שם סיבים שעושים את הג'ל הזה ברזל, בטון. גם מי שמנקה בית, עובדת קשה עם הידיים, שלוש בתים ביום, שום ציפורן לא תישבר לה עם ג'ל כזה. את יכולה להביא לי את היד? אז בואו תראו, אני, הוא קצת יותר סמיך מהסטפ 1, מי שרגילה לעבוד עם הסטפ 1, אבל עדיין זה ג'ל שאפשר לעבוד איתו בקלי קלות. אני קודם כל מסדרת את הקטיקולה, ואז בתנועות כאלו מורחת את הכל, הוא נצמד, הוא יושב טוב, בלי הרבה עבודה, פשוט ג'ל מדהים. וזה ג'ל בילדר הכי חזק ורך, כי בניגוד לג'ל שהוא חזק, שהוא ממש בילדר והוא צמיגי יותר וקשה יותר לעבודה, זה ג'ל שהוא רך,
והוא בילדר בזכות הסיבים שיש בו, סיבי פייבר, פשוט מדהים. מה שאני גם אוהבת בו, בנוסף לחוזק שלו ולעמידות שלו, שהוא בא בגוון ורוד, ורוד בייבי, תראו איזה יפה, אם אני אשים עוד שכבה, היא יכולה לצאת גם בלי לק עם צבע ניוד ורדרד יהיה לה. אבל אני שמה את הבייס הוורוד של לייט אלגנט, אז אני מקבלת את הוורדרדות המהממת הזאת. פעם קודמת לא שמתי לה את הג'ל הזה כי הוא לא היה לי, שמתי לה כרגיל את הסטפ וואן, ואז אני שייפתי והכל, וכמו שראיתם איך היא חזרה. הפעם אני עושה לה עם הג'ל הזה, אבל יש בו קאץ' קטן שאני תכף יראה לכם, שאני צריכה לעבור עליו עם סטפ וואן. מתוך ניסיון בעבודה, אז אני יכולה להגיד לכם למה כדאי לעשות את זה. אבל הוא פשוט מדהים, אם אתם לא שמות שום לק ג'ל, אתם יכולות לעשות שתי שכבות ממנו אם הלקוחה רוצה ניוד, ולשים בייס ורדרד וזהו. הנה זה הג'ל, עשיתי גם 5 ציפורניים ושום דבר לא נוזל, שום דבר לא זז. את יכולה לשים במכונה, להביא לי את היד השנייה, טיק טק, לא צריך להתעכב פה הרבה. תראו איזה מדהים, הוא פשוט מדהים, תסתכלו על התנועות של היד, כמה בקלות אני עוברת איתו. כשהתחלתי לעבוד איתו, אז מה שגיליתי, וזה אחרי השיופים, אחרי שהחלקתי את הציפורן, כשבאתי למרוח את הלק, הוא לא היה לי חלק, בגלל הסיבים שיש בג'ל. זה אומנם עושה את הג'ל יותר חזק, אבל זה מפריע לי במריחה של הלק. וכדי לפתור את זה, אני פשוט שמה שכבה של סטפ וואן שקוף מעל, ואז משאפת כמה שאני רוצה, עדיין אני לא אגיע לקרקעית של הג'ל של הפייבר, ואז הכל בסדר. אז אני פשוט נתקלתי ב2-3 לקוחות שהצבן אותי המריחה של הלק, אז אכן התחלתי לשים את הסטפ וואן, ואז גם אני צריכה פחות לשייף בשביל להחליק, לא כמו שאני שייפתי בלי הסטפ וואן, ואז זה פשוט הקל עליי את העבודה והקל עליי את המריחה. כי אני לא רגילה שאני מורחת לק ויש לי גבשושיות או שיש משהו שמפריע. אני מורחת הכל חלק ולא הבנתי מה קרה. אמרתי, מה, לא יכול להיות, מה, לא שייפתי טוב? כי בדרך כלל כשמשהו בלק לא טוב, לא נראה טוב, זה בגלל מה שיש למטה, בגלל השיוף. וזאת השיוף, אני לא שיניתי לא את הידיים ולא את הפצירות ולא את הדרך שאני משייפת. אז לכן לא הבנתי, ואז באמת אחרי 2-3 לקוחות הבנתי את הקשר. ואז התחלתי לחסות את השכבה הזאת בסטפ 1, ואז אני משאפת בלי לפחד, ובאמת הכל חלק לי. אז פשוט רק תעשו את זה, ואז הכל בסדר, ויש לכם ציפורניים מאוד חזקות. אני משתמשת, את יכולה להביא לי את היד, אני משתמשת בג'ל הזה לכל לקוחה שהיא בעייתית, מבחינה הזאת שיש לה ציפורן ארוכה, שלא תתקל במשהו, לקוחה שאתן יודעות שהיא עובדת קשה מאוד בידיים, ואתן חוששות, ושלא יישבר לה, ולא תחטוף מכות, אז לכן אני עוברת ישר לג'ל הזה של פייבר. הוא חזק ברמות, פשוט חזק. אין לי אפילו מילים לתאר לכם את החוזק שלו, זה פשוט ציפורני בטון. זהו ענת. חיליק, כשאת שמה את הסטפ 1 על זה, זה משפיע על האובי? כן, אבל אני משייפת במכונה, בשנייה אני מורידה את האובי שהוא לא רצוי לי. אני שמה עוד פעם את הג'ל, רק בשביל סיבה אחת, כדי שאני לא אשייף את הפייבר ואני אניח עליו את הלק. אני רוצה איזושהי שכבה שתחליק לי את כל הפייבר. בגלל זה אני שמה אותו, אני לא שמה אותו לקבל חוזק, אובי, צורה. אני רק סתם, כאילו מורח, כמו שתגידי שאני מורחת בייס, לפני שאני מורחת לק ג'ל, צריך איזה בסיס, זה בדיוק הדבר הזה. בנות תסתכלו, זה מהטלפון שלה, תסתכלו. תקרבי, תקרבי, תראו את הפלסטרים, תראו מה זה אלרגיה, תראו את החתך פה. אתן מבינות? תראו, תראו, תסתכלו. תראו איזה חתך, תראו מה קרה לה. על זה אני מדברת, בבקשה, תשתמשו במוצרים מאושרים על ידי משרד הבריאות בישראל. זה מאוד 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 חשוב, לא תגיעו למצבים כאלו, לא עליכן ולא על הלקוחות שלכן.
טוב, אז אני מנטרלת, אין לכם מושג, תקשיבו, אני עובדת 17 שנה, לא 17 שנה בג'לים, אבל לפחות 10 שנים, תקשיבו, אין ציפורני ברזל כאלו, אין, עכשיו באקריל אתן יודעות שאני תמיד לוקחת את הראש הקטן, אין צורך, אני לוקחת את הראש קרחת, עכשיו תראו, בעצם מה אני משייפת, אני לא נוגעת בפייבר, אני משייפת רק את הסטפ 1, אני רוצה פשוט להחליק אותו, על הדרך אני אסדר גם את הצורה. יש כאלו שמסדרות צורה כשהן משייפות את הלק ג'ל, כשהלקוחה חוזרת. אני לא טורחת, כי גם אקריל וגם ג'ל, אחרי ששמים חומר, הציפורן טיפה מתעוותת. אז אני כבר מסדרת צורה תוך כדי. אני מיישרת רק פה, מדקקת ומחליקה. ואז אני מקבלת את האובי שרציתי, והכל חלק, והכל בסדר. ככה אני עושה את הכל. בטח, כי זה נמוך. אני לא מבינה למה זה קופץ לי. זו הזדמנות טובה גם להגיד לכם, בנות, כשה... ראש יוף קופץ, אני תמיד אומרת תרימו מהירות, אבל המהירות הייתה מקודם נמוכה ולא שמתי לב.